נראה כמה כללים בבחירת שם לילד. ראשית חשוב שמשמעות השם תהיה משמעות חיובית. לא כפי שיש היום שקוראים לבת בשם חנית, חנית זה מלשון חרב, או שמות נוספים שהמשמעות היא משמעות שלילית. לתת שם שהמשמעות היא משמעות חיובית. דבר נוסף, כדאי שהשם לא יהיה פחות משתי אותיות. שתי אותיות, חיברנו את הילד בסך הכל לשני צינורות. לכן כדאי משלוש אותיות ומעלה. אם כבר קראו, לא צריך להיבהל, אבל הרצוי ביותר משלוש אותיות ומעלה. דבר נוסף, לא לקרוא שם לילד על שם אדם שמת בגיל צעיר. גיל צעיר זה אומר לפני גיל 50. אדם שנפטר לפני גיל 50, אנחנו עלולים לכרוך את גורלו של הילד בגורלו של אותו אדם. לכן, אף על פי שרצוי מאוד להנציח את שמו של האדם, אבל לא להנציח על שם ילד שנולד באותו שם בדיוק. אם קצת משנים את השם, או נותנים שם דומה שמזכיר אותו, באופן כזה זה בסדר. אבל ממש לתת את השם מבלי להוסיף שם או קצת לשנות, בזה צריך להיזהר. דבר נוסף שצריך להיזהר, שלא לקרוא על שם אדם רשע, גם אם הוא נפטר בגיל מאוחר. לא לקרוא על שם אדם שיתאבד, גם בזה אנחנו עלולים להזיק לאותו ילד. אף על פי שיש נטייה ורצון שוב להנציח את שמותיהם של אותם אנשים שהיו יקרים לנו, אבל... אסור להזיק לילד בדרכים האלה. כמו כן חשוב לא לקרוא לבן על שם בת ולא לבת על שם בן. תופעה שמשום מה רווחת בזמננו, אבל היא לא רצויה. כשקוראים לבת על שם בן, הרי יש כאן חיבור לצינורות זכריים, דבר שעלול חלילה להזיק לאותה ילדה, או על ידי התנהגות היפראקטיבית, יותר חזקה מאשר עדינות נפש של בת. וייתכן אפילו בעיות פוריות בעתיד, אם מגיעים להקמת משפחה ורואים שיש קשיים בפוריות, אם יש לאישה שם של בן, כמו למשל דניאל, שם שהוא מצוי היום, רצוי מאוד להוסיף ה'. Hey. האות ה' hey בכלל טוב לדעת, שאות ה' hey בנקבה היא אות מאוד חיובית, מאוד טובה לבת, היא אות נקבית מצד טבעה. כתוב גם ששרה היא לא יכלה ללדת ברגע שהקדוש ברוך הוא אמר לאברהם, להחליף את שמה משרי לשרה, היא כן יכלה ללדת, כי פשוט החליפו כאן צינור שפע רוחני. כך אברהם, שקיבל את התוספת של ההי, אברהם, רק אז זכה ליצחק, וכן יש הרבה שמות. שמות שמסתיימים באות ת, יש שחוששים לחסימה מסוימת. אז אמנם לא צריך להיבהל ולהחליף, אבל אם רואים קושי, אם רואים חסימה, רואים בעיה, ויש שם שמסתיים באות ת, רצוי להחליף את התף בה במידה וזה מתחלף ומתחבר טוב, והאדם אוהב את השם.